לבחור בטוב. כתבה ריקי זקן. כשקצת קשה להחליט, כשלא יודעים במה לבחור, אני יודע, זה הזמן לבחור בטוב. לפעמים צד שמאל וצד ימין חושבים שניהם שהם צודקים, קשה להחליט. כל אחד מושך לצד שלו בכוח, אני יודע שזה הזמן לבחור, לסלח. כשקצת קשה להחליט, כשלא יודעים במה לבחור, אני נעצר, מביט ויודע לחשוב שזה הזמן לבחור לאהוב. אני יודע, זה הזמן לבחור בטוב.